מסכת ערכים דף למד, אנחנו מתחילים היום בדף למד עמוד א', 10 שורות מלמעלה, ציטוט של המשנה הייתה שנת שידפון ושנת ירקון. אשר היום נימד לנשמת אברהם בן סיבול ואברהם ניסים בן אסתר, רוח השם תניחם בגן עדן. עכשיו, ראינו במשנה שמי שמוכר את שדהו בשנת היובל, אז לא יכול לגאול פחות משנתיים. למה? כי כתוב, כי במספר שני תבואות ימכר לך. ומכיוון שצריך להיות לפחות שנתיים שיוכל לאכול כמה תבואות שהוא רוצה בשנתיים האלה, אז צריך להשאיר, כך אומרת התורה. אבל מצד שני, אומרת המשנה, שאם היה שנת שידפון או ירקון, או שנת שמיטה, זה לא עולה מן המניין, כי זה לא שני תבואות, כי אי אפשר לעשות תבואות בזמן הזה. אבל אם זה היה שהוא חרש את זה, או סתם עוביר את זה, והוא יכל לעשות תבואה ולא עשה תבואה, אז בזה המשנה אומרת לנו שזה עולה לו מן המניין. אומרת, ראינו בגמרא, אומרת הגמרא, הייתה שנת שידפון, השתה הובירה עולה לו, נראה מבעיה. כאן הגמרא דנה אומרת, אני לא מבין, אם הוא לא עשה כלום, אלא גרם לזה להיות בור, אנחנו אומרים שעולה לו מכיוון שהוא יכל לעבוד, אז אם הוא חרש את זה, מינימום, אז ודאי שהוא התחיל כבר לעשות את העבודה של זה, על אחת כמה וכמה, שזה עולה לו מן המניין. אומרת הגמרא, נראה הצטריך עליה, החידוש הוא לגבי חרישה. סל כדעת החמינה אמרין אלה, הבלי דמה וליסלק, היית חושב להגיד, שגיד שבא, אני לפחות חרשתי את זה, אז השנה שזה מתחיל לצחה, שאתה עכשיו אחרי שנתיים, שאתה עכשיו פודה את זה, יש לך שדה חרושה, לפחות תביא לי את הכסף הזה, כמה שמעלן, שהוא לא צריך לשלם לו את הכסף הזה. רב לזר אומר, מכרה לו. המשנה אומרת שרב לזר אומר, אם מכר לו את זה לפני ראש השנה, ואם אלה הפירות, עכשיו, הוא מכר את זה נגיד בשבוע לפני ראש שנה, חודש לפני ראש שנה, מלא הפירות, הוא אכל את הפירות שלפני ראש שנה, אחרי ראש שנה גדול עוד פירות שאחרי ראש שנה, ועוד אחד ששנה הבאה, אז בעצם הוא יכול בשנתיים לאכול תבועה של שלוש תבועות. אומרת הגמרא, תנא רבי אליעזר אומר, מניין שהיא מכרה לו לפני ראש שנה, מלאה פירות. שלא יאמר לו, הנח לפניי כדך שהנחתי לפניך, הוא אמר לו, תקשיב, אני נתתי לך שדה מלאה פירות, גם אתה תשאיר לי שדה מלאה פירות, ולכן אתה תאכל שנתיים של, של הפירות, אבל השנה השלישית תשאיר לי, זאת אומרת, בסוף השנה השנייה תשאיר לי את הפירות שישאר בשבילי. אומרת הגמרא תלמוד לומר, במספר שני תבואות ימכר לך, ולא כתוב במספר תבואות או במספר שנים, אלא כתוב במספר שני תבואות, פעמים שאדם אוכל שלוש תבואות בשתי שנים, הכוונה היא כמה שתבואה של שנתיים יכולים לעשות, אז כל התבואות האלה הוא כן יכול לאכול את זה. גמרנו את המשנה הקודמת לגבי מוכר שדהו בשעת היובל. עכשיו אנחנו מדברים לגבי בן אדם שמכר לבן אדם ראשון, ואחר כך הבן אדם הראשון מוכר את זה לבן אדם השני, לפי מה אנחנו מחשבים את השווי של השדה. כי אנחנו יודעים שאם בן אדם, אני מכרתי לך את זה מכאן ועד שנת השמיטה, יש 10 שנים. אז סליחה. טעות. מכאן ועד שנת היובל יש 10 שנים. ומכרתי לך את זה ב-10 שקל. עברו שנתיים, בשנה השלישית, עכשיו פתאום זה עולה, בשנה השלישית זה עלה, זה בעצם זה יוצא שקל לשנה. ופתאום זה עלה לך לשקל וחצי לשנה. עלה על השסד. בכל אופן, אני אומר לך את זה, אני מכרתי לך את זה בשקל לשנה, אני פודה את זה ממך גם כן בשקל לשנה. אומרת המשנה, מכרה לראשון במנה. ומחר ראשון לשני ב-200, מה קורה אם הראשון, זאת אומרת, המוכר מחר את זה לבן אדם הראשון במנה, והבן אדם הראשון מחר את זה לשני ב-200. אין הוא מחשב אלא עם הראשון. הוא מחשב רק ביחד עם הראשון, זאת אומרת, שהמוכר בא לגאול את זה, הוא בא לגאול את זה מהבן אדם השני, אז הוא מחשב את זה במחיר של הראשון. זאת אומרת ככה, כמה שנים היה מהרגע שמחרתי את זה לראשון, עד שנת היובל, ולפי זה אני מחלק כל שנה ושנה, לפי השווי הראוי לזה, לפי המחיר של הראשון. שנאמר לאיש אשר מכר לו, לאיש אשר מכר לו. הפסוק אומר, וחישב את זה מקורו בישיב את העודף לאיש אשר מכר לו. אז משמע מכאן, שולחים כלפי האיש אשר מכר לו, וזה יותר זול לאיש אשר מכר לו. שואלת, אומרת המשנה עוד מקרה, מכרה לראשון ב-200, מה הדין? אז אם הוא מכר לראשון ב-200, הוא מכרה הראשון לשני במנה, וכשהראשון בא למכור את זה לשני, זה כבר הוזל יותר השדה, ומכר לו את זה במנה. אין הוא מחשב אלא עם האחרון. אז הוא מחשב לפי המחיר היותר זול, דהיינו המחיר של האחרון, שנאמר, וחישב את שני ממכרו, והשיב את העודף לאיש אשר בתוכו. אז אם אתה רואה, אתה מתייחס לאיש אשר בתוכו, וזה אתה יודע, זה יותר בזול. והגמרא תשאל, רגע, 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 רגע,
אתה תופס כאן את החבל משתי הקצוות. מצד אחד אתה אומר, איש אשר מכר לו, הייתי עולה, אומר, בן, אתה אומר, הכי בזול, ואותו דבר גם כן, וחישב לאיש אשר בתוכו, גם כן אשר בתוכו כתוב. לא, לא אשר בתוכו. אז כתוב בבית, לאיש אשר מכר לו, וחישב את שם מקורו, וחישב את העודף, לאיש אשר... לא, הבנתי, הבנתי גרסה. שנאמר לאיש, לאיש, לאיש אשר בתוכה. נכון, נכון, אתה צודק, זה הגרסה שאני קוראת בצד. כי הרי לא כתוב לאיש אשר בתוכה בפסוק, אלא מה הכוונה? הכוונה לאיש, לאיזה איש, לאיש אשר נמצא בתוכה. אז בעצם אנחנו נוקטים את זה לכולה. למה אתם נוקטים את זה לכולה? אולי אני אגיד שהולכים בתר המחיר היקר ולא בתר המחיר הזול, ולכמן בגמרא, הגמרא תדון בדבר הזה. אומרת המשנה, לא ימכור ברחוק ויגאל בקרוב, ברעה ויגאל ביפה, לא יבוא ויגאל ולא יגאל לחצאים. זאת אומרת ככה, אני עכשיו רוצה ללכת, אני עכשיו רוצה לקנות את השדה הזה. אז מה, יש לי, זה שדה קרוב לעיר, ויש לי שדה רחוק בעיר. אז אני אלך למכור את השדה שיש לי רחוק מהעיר, כדי לקנות את השדה שהוא רחוק מהעיר. או יותר מזה. גנבה במחירה? מה? כן. אני עכשיו יש לי שדה. מה? סתם גנבה במחירה מדובר פה, זה מגרש המשנה של... לא, עוד הפעם. אני מכרתי לך שדה קרוב לעיר. אוקיי? אחרי זה, אני רוצה לבדות את זה. אין לי כסף. אז מה אני עושה? יש לי שדה יותר רחוקה מהעיר. אני אמכור את השדה שרחוקה מהעיר, כדי לקנות ממך את השדה, אסור לי לעשות את זה. יותר מזה, אנחנו, יותר מזה, לא ימכור, יגאל, ברעה ויגאל ביפה. הכוונה היא כזאת. אני עכשיו מצאתי קליינט על שדה הרעה שלי, ואני אלך, יקנה, יחזור בחזרה ויבדה את השדה היפה. ביותר מזה, לא ילווה ויגאל. אותו דבר לא ייקח הלוואה ויגאל, לא ייקח משכנתה ויגאל, ואותו דבר גם לא יגאל החצאים. אני אגיד לך, תשמע, אין לי כסף לבדות את כל השדה, אבל יש לי כסף לבדות חצי מהשדה. במקרה כזה אין לי שום זכות בדבר הזה. זה כל זה לגבי אדיוט, אבל הוא בהקדש מותר בכולן. לגבי הקדש מותר בהכל. הכוונה, אתה יכול למכור, למכור ברחוק ולגאול בקרוב, למכור ברעה ולגאול ביפה, להלוות ולגאול, ולגאול לחצאים. לגבי הקדש שאנחנו יודעים, אין בעיה בכלל. בהגברה תסביר לנו למה לגבי אדיוט אי אפשר לנסות לארגן כסף, ואילו בקרוב אפשר לעשות לארגן כסף. אגב, אנחנו נראה לקבע בדף למד מונד ב' מטעם העולה שלמה, שאומר שזה שדות שהיה לי כבר בזמן המכר. אבל מה קורה אם קניתי שדה בינתיים? או את השדה, אני יכול למכור את זה כדי לעשות מזה מסחר. למה? כי זה בעצם כסף זה שנהיה לי עכשיו. למה מכרתי את השדה? מכרתי את השדה בגלל שאין לי כסף. אבל עכשיו, כשנהיה לי כסף, אז נהיה לי כסף על ידי שדה חדשה. מה אתה רוצה? הכל בסדר. אומרת הגמרת הנורא בנן, מכרה לראשון במנה ומכרה ראשון לשני במאתיים. מניין שלא מחשב אליי מהראשון. עכשיו הגמר, הברייתא בעצם מביאה כמעט כמו המשנה. מאיפה אנחנו יודעים שאם הוא מכר את זה לראשון במנה, הכוונה בזול, במאה, ומחר, הראשון לשני מחר את זה בעתיים, הכוונה שעלה המחיר. מאיפה אנחנו יודעים שלא מחשב אליי מהראשון, הכוונה לפי המחיר של הראשון, ואז הוא פודד את זה לפי המחיר הזול? תלמוד לומר לאיש שמחר לו. מכאן, מזה שאנחנו אמר לה, לאיש שמחר לו. מכרה לראשון במאתיים. הוא מכרה הראשון לשני במנה. זאת אומרת שהוא מכר את זה, אני מכרתי את זה לראשון ביקר, והראשון מכר את זה כבר לשני במנה, הכוונה בזול, כי ירד המחיר. מניין שמחשבים אלה השני, זאת אומרת שכאן אנחנו מקלים עליו, ואנחנו אומרים שהוא מחשב לפי המחיר של השני, אתה אמור לומר לאיש, לאיש, הכוונה לאיש הבתוכה, דיבר רבי. זה עלי בדשתת רבי, וזה בעצם שיטת משנתנו, שרבי סובר שתמיד הולכים לפי הזול. אומרת הגמר, רבי דוסתאי בן יהודה אומר, מכרה לו במנה והשביחה ועמדה על מאתיים. מניין שמחשב אלה במנה. עכשיו, זה לא מדובר שמחר את זה, אלא אני מכרתי לך את זה במנה. והיא השביחה. מה הכוונה השביחה? אומר רש"י, השביחה מאליה. אוקיי? במצד עצמה. ועמדה על 200, ובמקרה כזה היא עמדה על 200. מאיפה אנחנו יודעים שמחשב אלה במנה? דיינו לפי המחיר הזו, שנאמר, והשיב את העודף, העודף שבידו. זאת אומרת, אנחנו מסתכלים על העודף. כמה... אני קיבלתי עכשיו 100, עכשיו... ירד שנתיים, אז משנתיים ירד כל שנה 10, אז אם כן, פרוד, מהעודף שביד שלי, את זה אני מחזר לך בחזרה, ולא לפי השווי שזה החדש. מכרה לו ב-200, מה עדי מכר לך את זה ב-200, והיא הכסיפה. ועכשיו היא התקלקלה השדה, ועמדה על מנה. עכשיו היא שווה רק מנה. לא נשאר לו כלום ביד. מה זה, איזה עודף נשאר לו ביד? עוד הפעם. הוא קנה את זה במנה. בוא נבין ככה. אני מכרתי לך את השדה,
במנה. במנה לעשר שנים. אז כל שנה כמה זה? כמה זה כל שנה? עשר. יפה מאוד. עכשיו, אתה היית שנתיים בזה, ובשנתיים האלה זה עלה ל-200 מאליה. הנדלן עלה. במקרה כזה, אז אם זה עולה שווה 200, אז כל שנה כמה שווה? במקום 10, שווה 20. אני נותן לך לפי 10. למה? כתוב את העודף. כמה נשאר לי עודף? הרי אני קיבלתי ממך מנה, השתמשת בזה שנתיים, אז כמה נשאר ממנה? נשאר 80. אז אני מחזיר לך 80. מה אתה רוצה? זה העודף שימצא אצלי ביד. אני שמח מאוד שהערת את ההערה הזאת. מי מפסיד מזה? הקונה, לא המוכר. נכון, נכון. אני חינם הכל... כי זה העודף שנשאר לי ממה שקיבלתי מהמוכר, מהקונה. אני המוכר. העודף שנשאר לי, זאת אומרת, יש לי 100, את העודף שנשאר לי מ-100. עכשיו זה עודף מה שקיבלתי. בדיוק. אומרת הגמרא, אז... והשיב את העודף, העודף שבידו, מכרה לו ב-200. מה אם מכרתי לך את זה ב-200? אז כל שנה זה כבר שווה 20. והכסיפה ועמדה על מנה, וזה... הכסיפה כי התקלקלה ועמדה על מנה, מניין שמחשבים אלא במנה. מאיפה יודעים שרק מחשבים במנה? שנאמר וחישב את העודף, העודף שבקרקע. שאני אומר וחישב את העודף, הכוונה עודף שבקרקע. עודף שהקרקע שווה יותר על מה שמגיע לחשבון, שמנקה את העודף שבקרקע, אנחנו מחשבים את זה. עכשיו, אגב, לגבי העודף שבקרקע, כמו שאנחנו רואים לכמן, שהעודף שבקרקע, לפעמים עודף שאם הקרקע שווה יותר על מה שמגיע לחשבון, או אתה יכול להגיד שהעודף שבקרקע כמו שזה היה שווה בזמן המחירה. זה בעצם בדבר הזה. אתה, סליחה, אתה יכול להגיד העודף שבקרקע זה שווה עכשיו, או העודף שבקרקע שהיה בשעת המחירה. אבל בכל אופן אנחנו נוקטים לכולה. זין? אומרת הגמרא, מהי ביניהם? מה נפקא מינה ביניהם? הרי גם אליבא דרב דוסתא בן רבי יהודה, וגם אליבא דשיטת רבי. אנחנו אומרים שתמיד אנחנו עושים, נוקטים את זה לכולה. רבי דיבר לגבי מכר, והוא למד את זה מהסדר. והוא למד את זה מהפסוק שאנחנו אמרנו לאיש אשר מחר לא אשר בתוכה. ואני בדשיטת רב דוסטאי ברבי יהודה, הוא למד את זה מהמילה וחישב את העודף. אומרת הגמרא, מה ההבדל ביניהם? אומרת הגמרא, דאייקר וזל ואייקר. הכוונה שנהיה יקר, שהיה יקר בהתחלה, היה 200, ירד ל-100 והתייקר עוד הפעם על 200. מסביר הזה רשי הקדוש, אני מחרתי לך את זה ב-200, והראשון מחר את זה לשני במנה, ועכשיו התעקר ביד השני ועומד על 200. עלי בדרך רבי שלומדים את זה מהפסק לאיש אשר בתוכה, אז כמה אתה נותן? אתה נותן את זה רק מנה. למה? כמה שהוא נתן לשני, אבל עלי בדרך דוסטאי הוא נותן 200. למה? כי אתה מסתכל או עודף שבידו, או עודף שנמצא של השדה שווה. עודף שבידו זה היה בשעת המחירה, זה היה 200. עודף שבשעת הבדיעה זה גם 200, אז אני נותן לפי 200, ולא לפי הזול שבאמצע. הוא שילם 200 או 100? עוד הפעם. אני, המקרה הזאת, זה היה שווה 200, אני מכרתי לך את זה ב-200. אתה, זה ירד המחיר ל-100, מכרת את זה למישהו ב-100, ואצל המישהו הזה זה עלה 200 עוד הפעם. אז עכשיו, כשעלי בדשיטת רבי, שאני אומר שלומדים את זה בפסוק לאיש שבתוכה, אז כמה אני נותן? אתה נתת, כמה אתה נתת? זה 100? כמה הבן אדם השני נתן לבן אדם הראשון? הקליינט השני נתן לקליינט הראשון. נתן 100, אז אני נותן לך 100. זה לא אכפת אבל... מהראשון? לא, שום הראשון? דבר, כי אנחנו מקילים. אתה שואל עכשיו למה מקילים? זה הגמרא לכמה. אנחנו מוכרים את הקליינט הזה ואת הקליינט הזה. לא, לא, הקליינט הראשון נתתי לו ב-200. הקליינט השני, אנחנו נקטנו את זה, הוא מכר לו את זה ב-100. אז למה רק הוא להחזיר מהשני? או, אז אתה שואל, למה אנחנו אומרים לאשר בתוכה? שאתה מסתכל על זה לאיש. דבר ראשון, לאיש שבתוכה הוא נמצא בתוכה. אבל אתה שואל, למה תמיד נקטיע? אתה יכול למכור... לא, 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 למה נתן לכולה בן? זה שעת הגמרא בהמשך. לא, לא, אתה יכול להגיד לכולה ולחומה, ולכן אתה אומר, אתה עושה את זה תמיד לכולה. למה? לא יודע. נראה לכמן בגמרא. הוא לא נותן 100 והוא 100. למה שייתן 100 ו-100? השני נותן 100 כי הוא זה משהו שילם. סליחה. הראשון ששילם 200 צריך לשלם 200 בכל אופן. לפי 200 אתה מתכוון? כן. לפי 200? אז יוסיף את המאה נותרים. אז זהו זה. אז מכיוון שאני אומר לאיש שבתוכה, אז רגע, בקליינט השני הוא בתוכה עכשיו? נכון. כמה הוא קנה את זה? ב-100. אז הוא מקבל 100. קיצר לא אכפת לי. אבל לפי שיטת רבי דוסתאי ברבי יהודה, אז הולך ככה. מה אני אומר? חישב את העודף. אפשר להגיד את העודף שנמצא אצלי ביד, אפשר להגיד את העודף שבקרקע. ממה נפשך? שנייה. לא, כי זה העודף שלי, לא העודף שלו. העודף שחוזר על המחור תמיד. אז עכשיו באופן אוטומטי מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים ככה, אז אם אני מסתכל על מה ששילמו לי, שילמו לי 200. אם אני מסתכל על מה שזה שווה העודף שבקרקע עכשיו, זה גם שווה 200. אם כן, לפי שיטת רב דוסי, רב דוסתאי ברבי יהודה, הוא משלם לפי 200 ולא לפי 100. שואלת הגמרא, וממה דלקולא דמי לחומרא?
אומרת הגמרא, מאיפה אתה יודע שתנקטין את זה לכולה? אולי באמת לחומרה. הכוונה היא כזאת, רגע, מה אתה אומר לי? אני אומר לך כשאתה עודף, אז איזה עודף? או העודף שנמצא אצלי ביד, או העודף שנמצא אצלי בקרקע של השדה. ואז אתה אומר ככה, אם יותר זול מה שנמצא אצלי ביד, הולכים לפי זה. ואם העודף יותר זול ממה שנמצא בקרקע, אז הולכים לפי זה. אולי תגידו לפי היוקר יותר. ואותו דבר גם כן מה שאמר רבי, שאנחנו אמר לאיש אשר בתוכו, אז למה אתה תמיד נוקט את זה לכולה? לאישר בתוכו הכוונה, לאישר בשדה, כמה שיותר יקר אולי. ואותו דבר, לאישר מחר לו, כמה שיותר יקר. למה נוקטים דווקא יותר, דווקא נקטים לכולה של, לכולה של המוכר? אומרת הגמרא, וממי די לכולה דם לחומה? אומרת הגמרא, לא סלקה דעתך. אי אפשר להסביר את זה. גמר גאולה גאולה מעבד עברי. לומדים גאולה גאולה מעבד עברי. וכמו שלגבי עבד עברי זה לכולה, אותו דבר גם כן לכולה לגבי המוכר. אותו דבר גם כן זה לכולה, כי העבד עברי הוא המוכר של עצמו. ושם אנחנו אומרים זה לכולה לגבי המוכר, אותו דבר גם לכולה, לגבי המוכר, לגבי השדה. שאלת הגמרא, ואת אמינה לה. יפה מאוד, אמרת לי, שולחים מעבד עברי. מאיפה לומדים לגבי עבד עברי שהולכים לכולה? אומרת הגמרא, דתניא והגמרא מביא ברייתא, כתוב נמכר במנה והשביח ועמד על 200. לגבי העבד עברי, אז אנחנו יודעים שנאמר שם וחישב עם קונהו, עם עוד רבות בשנים לפי המשיק גאולתו מכסף מקנתו, ואם מעט נשאר בשנים עד שנת היובל, וחישב לו כפי שנה וישיב לו גאולתו. אז עכשיו אנחנו יודעים ככה. בעצם, העבד עברי, זה לא משנה אם הוא עלה יותר יקר או ירד יותר זול, אנחנו בעצם מחשבנים את זה לפי המחיר שמכרנו את זה. וכאן הגמרא תסביר לנו את זה, שזה תלוי אם ירד המחיר או עלה המחיר. אומרת הגמרא, אומרת הגמרא, כתוב, נמכר במנה והשביח ועמד על 200. מה קורה אם העבד עברי נמכר במנה והשביח ועמד על 200? מניין שמחשבים אלא ממנה, שאנחנו מחשבים מהמחר. ואז הוא משלם לפי 100, ולא לפי 200, שנאמר מכסף מקנתו. שנאמר שם מכסף מקנתו. נמכר ב-200 וכסיף ועמד על מנה. מה קורה אם הוא נמכר ב-200 ונאמר וכסיף, והכוונה התקלקל ועמד על מנה? מניין שמחשבים אלא ממנה, דהיינו לפי המחיר הזאת של עכשיו, שנאמר כפי שנב. ונאמר כאן כפי שנה, וגם כאן אותו דבר, אני צריך לשאול, סליחה, למה אתה נוקט את זה לכולה? אולי תנקוט את זה לחומרה? אמרת הגמרא, ואין לי אליה בדברי, אני מכר לעובד כוכבים שנגאל וידוע על העליונה. זה, שמה מדובר שמה לגבי עבד עברי שנמכר לגוי. כי הרש"י מביא את הפסוק, שהפסוק הזה אומר, וכי תשיג יד גר ותושב עמך, ושמה אנחנו למדנו שמדובר שמה לא רק לגבי גר, אלא לגר תושב, אלא הכוונה, לא לגבי גר, אלא גר תושב, ולא רק זה, אפילו לעקר ממשפחת הגר, אפילו לעבודה זרה, שבן אדם נמכר. אז אומרת הגמרא, זה טוב שאנחנו אומרים, עבד עברי שנמכר לעובד כוכבים, מקילים אליו כמה שיותר, שנגאל וידוע לעלינה. נמכר לישראל מניין. אם נמכר לישראל, מי אמר שגם ידוע לעלינה? אומרת הגמרא, תלמוד לומר, שכיר שכיר לגזרה שווה. תלמוד לומר, לומדים כאן, שכיר שכיר לגזרה שווה. וכמו שנאמר, כי משנה שכר שכיר עבדך לגבי עבד עברי, נאמר גם כן כי מי שכיר יהיה עמו, שזה נאמר שם לגבי עבד עברי שנמכר לכנעני. הכוונה, שני מדומים לגבי עבד עברי, אבל שכר שכיר, כי משנה שכר שכיר זה עבד עברי שנמכר לישראל, וכי מי שכיר יהיה עמו, אז זה בנמכר לגוי. עכשיו הגמרא אומרת, עכשיו, סליחה, בעצם, אתה אומר לי ככה, שאנחנו הולכים גם מכסף מקנתו וגם כפי שנב. מכסף מקנתו לכולה וכפי שנב לכולה. כמה הוא שווה הכי זול. אומרת הגמרא, עכשיו מאיפה לומדים את זה? זה הגמרא בהמשך. אמר אביי, אומר אביי, הרי אני כבן עזאי בשוקי טבריה. מסביר הזה רשי הקדוש, זה רשי, אחד הרשים הנפלאים ביותר שאני אוהב. אומר, הרשי משתבח במקומי שאני דרשן ובקי כבן עזאי שהיה משתבח בשוקי טבריה, כדתניא בבחורות פרק תשיעי בן עזאי אומר, כל חכמי ישראל לפניי כקליפת השום. אז בא, מה? חוץ מן הקירח הזה. מי זה הקירח? או רבי יהושע בן קורחה או רבי עקיבא. סליחה, לא, רבי יהושע בן קורחה זה בן יהושע רבי עקיבא, אני בית תוספות השבת. אלו, אני בית תוספות יכול להיות. אומרת הגמרא, אז מה אביי אמר? אמר לעומר רבנן לאביי. אומר לו אותו תלמיד חכם לאביי, איכא למדרשנו לכולה ואיכא למדרשנו לכולה, מחומרה. ממה דה לכולה אימה לחומרה? הרי מה אתה אומר לי? אתה אומר לי שמצד אחד אנחנו לומדים את זה מהפסוק. אתה אומר כפי שנב. ואתה אומר מכסף מקנתו. ואתה אומר כפי שנב לכולה, ומכסף מקנתו לכולה. למה לא תדרוש את זה לחומרה? אומרת הגמרא, לא סלקא דעתך. אי אפשר להסביר את זה ככה. מדאקיל רחמנא גבי. מכיוון שהתורה הקילה גלבי העבד עברי, שנמכר לגוי כמובן, וממנו לומדים עבד עברי שנמכר לישראל. אומרת הגמרא דתניא, סליחה. מזה שהתורה הקילה לגבי עבד עברי, אז לכן אנחנו רואים שמקילים מקינים עליו כל הזמן, שהתורה החליטה להקל עליו. נתניה ברייתא אומרת, כי טוב לו עמך.
הפסוק הזה, כי טוב לו עמך, זה מובא בדברים פרק ט"ו, פסוק ט"ז, שנאמר לגבי עבד עברי שמקרא לישראל, נאמר שטוב לו עמך. אומרת הגמרא, עמך במאכל, עמך במשתה. מה הכוונה? שלא תהיה אתה אוכל פת נקייה, אתה תאכל לחם כמו שצריך, והוא אוכל פת קיבר. פת קיבר זה כוונה, זה מחיטה גרועה. דרך אגב, פת קיבר היום, אנחנו יודעים, זה כאילו לחם מלא, זה בדיוק ההפך. אתה שותה יין ישם והוא שותה יין חדש. אתה תשתה יין של רזרב והוא ישתה מיץ ענבים. אתה ישן לגבי מוכין והוא ישן לגבי קרקע. אתה תשן לגבי עמינח והוא ישן בגום אוויר. אומרת הגמרא, מכאן אמרו הקונה ודברי קונה אדון לעצמו. אם כן, אתה רואה לי מכאן שמזה שעצם העובדה שהתורה אומרת שרוצה להקל על העבד עברי ועושה לו חיים טובים, אז במקרה כזה, אז אנחנו מקלים עליו בכל הדברים, וגם כל לימוד שאנחנו יכולים ללמוד לקולה ולחומרה, אנחנו לומדים את זה לקולה ולא לחומרה לטובת העבד עברי. שואלת הגמרא, עד רב, נחמיר עליו את רב יוסי בר חנינא. בוא נחמיר עליו מזה שרב יוסי בר חנינא. למה רב יוסי בר חנינא? בואו רואה כמה קשה אבקה של שביעית. בואו נראה כמה קשה אבקה של שביעית. מה זה הכוונה אבקה של שביעית? אז רש"י מסביר, אבקה של שביעית, דהיינו זה סחורה של שביעית, שזה לא עיקר האיסור, מכיוון שעיקר האיסור זה חרישה וזריעה. שואל את הספורט, למה ככה? ומאיפה אתה יודע שעל ידי סחורה, בלבד הקלקולים, אולי באמת מדובר שהוא חרש וזרע, אז הוא אומר, מכיוון זה מידה כנגד מידה, על ידי שהוא מכר פירות שביעית, אז לכן הוא עצמו גם כן נמכר. אמרת הגמרא, בואו ראי כמה קשה אבקה של שביעית. אדם נושא ונותן בפירות שביעית, לבסוף מוכרת מטלטליו, שנאמר. בשנת היובל הזאת תשוב איש אחוזתו, וכתיב הכין תקורו ממכר לעמיתך, או קנה מיד עמיתך, דבר הנקנה מיד ליד. הכוונה היא כזאת, בשנת היובל זה בעצם שמיטה. זה אותו דבר, אותו דבר ששמיטה. ומיד אחרי זה מה נאמר? אז ב' ג', זה ויקרא פרק חפה פסוק י' ג', ובפסוק י' ד' כתוב מיד אחרי זה, וכן קראו ממכר לעמיתך או קנה מיד עמיתך. דבר הנקנה מיד ליד. זאת אומרת שבן אדם מוכר פירות שביעית, אם בן אדם עובר על שנת היובל, אז בסוף צריך למכור את המטלטלים שלו. לא הרגיש. מה הכוונה לא הרגיש? משמע שהיה יודע, הוא היה יודע שהוא עשה איסור, אבל הוא לא הרגיש בעצם, הוא לא נרתע מהעבירה שהוא עובר. אומרת הגמרא, לסוף מוכר את שדותיו. בסוף הוא מוכר את השדות אליו, שנאמר כי ימוך אחיך ומכר מאחוזתו. ואיפה זה נאמר? זה נאמר בפסוק חפה, זאת אומרת, 10 פסוקים אחרי זה. אומרת הגמרא, לא באת לידו, לבסוף מוכר את ביתו, שנאמר, ואיש כמכור בית מושב עיר חומה, זה פרשה אחרי זה. שואלת הגמרא, מה ישנה אתם דקאמר לא הרגיש, ומה ישנה אחת דקאמר לא באת לידו? זאת אומרת, למה אחרי שאנחנו אמרנו שבן אדם מכר את המטלטלים, אתה אומר לא הרגיש, הכוונה שהוא ידע, אבל הוא לא שם לב לחומרה של העבירה, מה שאין כן, אחר כך אתה אומר, לא באת לידו, אפילו הוא הליבור אינו עולה, אפילו לא שם לב שזה עבירה. אומרת הגמרא, כדי רבונה, דאמר רבונה, כיוון שעבר אדם עבירה ושנה בה, הותרה לו. אנחנו סוברים, זה כמו הסברה של רבונה, שרבונה אומר, וזה גמרא שמובא בסוטה כ"ב, שרבונה אומר, כיוון שעבר אדם עבירה ושנה בה, הותרה לו, שואלת הגמרא, הותרה לו סל כדעתך, וכי אתה מלא מדעתך שזה מותר לו, אלא אם נעשית לו כיתר, אלא חייבים להגיד שנעשית לו כתר, ולכן מכיוון שבן אדם כבר נסע ונתן בפירות שביעית ומחר את הנכסים שלו, ואחר כך מחר את השדות שלו, הוא כבר לא מרגיש יותר שום דבר, ולא באת לידו, הכוונה אפילו לא מעלה על ליבו שהוא עשה איזשהו איסור, ומכיוון שככה, כאן הוא צריך התעוררות פי כמה יותר גדולה, כדי שיוכל להבין שהוא בכלל עושה עבירה. אני מדלג על הסוגריים האלה, כי הסוגריים האלה מובאות אחרי שאחרי המקרה הבא של מוכרת ביתו לעמה. לא באת לידו, בן אדם עדיין לא שם לב, עד שמוכרת ביתו שנאמר כי מוכר איש את ביתו לעמה. אומרת הגמרא, ואף אגב עדי ביתו בעיה עניין הליטה. הרי בעצם באותו נושא אין את ביתו לעמה, כי מיד אחרי זה מדובר שם לגבי ריבית. אומרת הגמרא, בכל אופן ניחא לליניש דליזבין בן ברתה ולא לזה בריבית. עדיף לבן אדם שימכור את הבת שלו לעמה ולא לבה בריבית. למה? דילו, אתה מגרעה ואז לה. אם בן אדם מוכר את ביתו לעמה, הוא מוכר אותה לשש שנים, ואחרי שנתיים הוא יכול למפדות אותה, ויותר מזה גם, מגיע שנת השמיטה, אז מגיע שנת היובל או שנה השישית, היא יוצאת לחירות. והיא לא אחרה, אבל לגבי ריבית, כמוס לה ואז לה. ועכשיו אני חוזר בחזרה לסוגריים, לא באת לידו לבסוף שבלו בריבית, שנאמר, אחרי הפרשה שבן אדם מכר את ביתו, לא את ביתו, את ביתו, אז נאמר שם את הפרשה של ריבית, שנאמר וכי ימוך אחיך עמך, וכתיב, אל תיקח מאיתו נשר ותרבית, ואז הוא צריך ללכת למצוא איזה גוי שימכור לו את זה, שילווה לו בנשר ותרבית. אומרת הגמרא, לא באת לידו לבסוף מוכר את עצמו, שנאמר כי ימוך אחיך עמך ונמכר לך.
אז אם כן, אם בן אדם לא שם לב שעדיין עושה עבירה, גם כן, לא רק שהוא לא בריבית, אלא הוא נמכר לישראל. לא לך, אלא לגר, שנאמר לגר. לא רק לך, אלא גם כן לגר, שנאמר לגר. ולא לגר צדק, אלא לגר תושב, שנאמר לגר תושב. וזה בעצם באותו פסוק, שהפסוק הזה אומר, וכי המוכיח אומר, וכי ימכור איש ביתו, וכי תשיג יד גבר תושב עמך, ומח אחיך עמו, ונמכר לגר תושב עמך, או לעקר ממשפחת הגר. אומרת הגמרא, משפחת גר זה העובד כוכבים. כשהוא אומר, או לעקר ממשפחת הגר, זה הנמכר ונעשה משרת לעבודת כוכבים עצמה. מה הכוונה שנעשה משרת לעבודת כוכבים עצמה? זה הכוונה שהוא חוטב עצים ושואב מים בשביל החבר'ה שנמצאים בצ'רץ'. אם כן, אתה רואה לי מכאן שהבן אדם הזה, מי שהלך ונמכר לעבד, אז הוא בן אדם שמחמת רשעותו זה קרה, שהוא לא שם לב על כל מה שקורה. אז מכיוון שככה, מי אמר שנקל עליו, אולי נחמיר עליו. אז מצד אחד אנחנו אומרים שהתורה יקל עליו, שאמר אמך במאכל, אמך במשתה וכו'. מצד שני, מה אתה אומר לי? אתה רואה שהבן אדם הזה הוא רשע, על ידי שהוא מדרדר לאט לאט והולך, אז הוא גרם לזה שימכור את עצמו לעבד. אז אם כן, במקרה כזה אולי נחמיר עליו, ואז נבדה אותו דווקא לפי המחיר היקר, ולא לפי המחיר הזול. אמר לי, האדרי קרא ותנה. הרי הפסוק חזרה ואמרה, דתנה דבר רבי ישמעאל. אומרת הגמרא, שתנה דבר רבי ישמעאל, הואיל והלך ומכר עצמו לעבודת כוכבים, איתכי אבן אחר הנופל, תלמוד לומר, וזה הפסוק הזה, צריך לכתוב ולקרוא את זה, תלמוד לומר, גאולת תהיה לו אחד מאחיו יגאלנו. זאת אומרת, כאן התורה אומרת לנו שנתנה רשות שמי שמהאחים שלו שרוצים לגאול אותו, אפשר לגאול אותו אפילו בעל כוחו של המוכר. אומרת הגמרא, בסדר. אתה רואה שהקלנו עליו שאפשר למכור אותו בעל כוחה, אם הגאולה תהיה לו, זה לא להתאמה בעובדי כוכבים, ולעולם, לעניין פדיונו, נחמיר עליו. אולי גאולה תהיה לו, את הכוונה שאחד מהאחיו יגאלנו, אבל באמת נחמיר עליו לגבי הפדיון, שהוא ייפדה לפי המחיר היקר, ולא לפי המחיר הזול. אומרת הגמרא, מה אנחנו בר יצחק, דכתיב עם עוד רבות בשנים. והכתיב, ואם מעט נשאר בשנים. כתוב ככה, עם עוד רבות בשנים, וכתוב פסוק שני אומר, אם מעט נשאר בשנים. בוא נקרא את זה בפנים. פסוק אחד אומר, ויקרא כף א' פסוק נון א', כתוב, אם עוד רבות בשנים לפי ישיב גאולתו מכסף מקנתו. אוקיי? אז אם רבות בשנים, אז ישיב גאולתו מכסף מקנתו. לפי מה? לפי מה שקנית. יכול להיות יקר או זול, נכון? ואם מעט נשאר בשנים, ושזה פסוק ממזיין, אומרת הגמרא, אתנת היובל וחישב לו כפי שנהב, הכוונה לפי השנים שנשארו. אז פעם אחת אתה אומר, ואם רבות בשנים, אז עושים מכסף מקנתו. ואם מעט נשאר בשנים, אז אתה אומר כפי שנהב. אומרת הגמרא, וכי יש שנים מרובות ויש שנים מעוטות, וכי יש דבר כזה שנים מרובות שנים מעוטות, אלא נתרבה כספו, והכוונה היא כזאת. אם אני אומר, אם עוד רבות בשנים, הכוונה, אם נתרבה כספו, הכוונה, הוא נהיה יותר יקר, אז מכסף מקנתו. לפי הזול, לפי הכסף, וזה הכוונה, ואם רבות בשנים, הכוונה שאפילו שנהיה יותר יקר, אתה ישיב גאולתו מכסף מקנתו לפי המחיר הזול שלו. ונתמעט כספו, זה הכוונה, אם מעט נשאר בשנים, ועכשיו הוא שווה פחות, אז כפי שנהב. הכוונה, כמה שהוא שווה עכשיו, דיינו לכולם. שואלת הגמרא, ואמא, מי אמר לך? איך דעבד תרתי ופיישי ארבע לטבלי ארבע? מכסף מקנתו? הכוונה, אולי נגיד ככה, אם עוד רבות בשנים מכסף מקנתו, הכוונה שאם הוא רק עבד שנתיים ונשאר לו עוד ארבע, אז תיתן את זה לפי כסף מקנתו, לא משנה אם יקר או זול. ואיך זה עבד ארבע ופי שתרתי, ואיך שהוא כבר עבד ארבע ונשאר לו רק שתיים, לטב לתרתי כפי שנה, מתייחסים לפי הסוף, וגם כן לא משנה יקר או זול. אומרת הגמרא, אתה יכול להסביר את זה ככה, שזה הולך כלפי הרוב השנים שהוא עבד, אבל אם כן נכתוב עם עוד רבות שנים, אם היית צריך להגיד עם עוד רבות שנים, אז ככה, מהי בשנים? מה זה בשנים? כוונה בתוך השנים עצמה? הכוונה נתרבה כספו בשנים. הכוונה שנתרבה כספו, הכוונה השנים עצמם, היוקר שלו נהיה, שבתוך השנה הוא התייקר. אז אם כן, מכסף מקנתו, נתמעט כספו בשנים כפי שנהב. אז אם כן, אתה רואה לי מכאן שלומדים את זה עם עוד רבות בשנים, דהיינו שאם הוא יתרבה הכסף שלו, אז מכסף מקנתו הולכים מאחורה, ואם מעט נשאר בשנים, הכוונה שמה שהוא יתמעט, אז אנחנו הולכים את זה כפי שעליו, כפי מה שיוצא. אם כן רואים את זה, שעושים את זה לכולה, אומרת הגמרא, רב יוסף, דרשינו רב נחמן, להן יקראי כסילה, אומר רב יוסף, רבי נחמן דרש את הפסוק הזה כמו שקיבלנו תורה מסיני. ממשיכה על הגמרא ואומרת, לא ימכור ברחוק,
ויגאל בקרוב. שואלת הגמרא, מניין המילה, מאיפה יודעים שלא? כנראה שהגמרא כאן ראתה את הפרצוף, שאתה אמרת, מאיפה לומדים דבר כזה? אמרת הגמרא, דתנו רבן, והשיג ידו יד עצמו. הכוונה, השיג ידו, הכוונה, ביד עצמו, שלא ילווה ויגאל. עכשיו, זאת אומרת, והשיג ידו, שלא ילווה ויגאל. עכשיו, מצא, מה זה הוא מצא? הכוונה שעכשיו הוא מצא כסף, פרט למצוי. פרט שאם הייתה שדה מצויה אצלו, והוא לא מכר אותה, אלא מכר את השדה השני, אז שלא ימכור ברחוק ויגול בקרוב. מכוח זה לומד העולה שלמה, שאם הוא קנה עכשיו שדה, הוא יכול למכור את זה וליגול. אומרת הגמרא, שלא ימכור ברחוק ויגול בקרוב, ורב ויגול ביפה. כדי גאולתו, מה הכוונה כדי גאולתו? כדי גאולה הוא גואל ואינו גואל לחצאים. הכוונה היא, אתה צריך לבדות את הכל במכה אחת, ואל תתחיל לתת לו, תגיד לו, תביא לי רבע שדה ועוד רבע שדה. אומרת הגמרא, למימרא, דמצא השתא משמא. הרי מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים, הוא מצא. מה זה הוא מצא? פרט למצוי, לדבר שהיה לו מקודם. אז משמע מכאן שהוא מצא, מה זה מצא עכשיו? הכוונה שעכשיו נהיה לו את הכסף הזה. שואת הגמרא ורמינו, ומצא פרט לממציא עצמו. שם נאמר לגבי הוא מצא את רעהו ומת. מדובר שם שבן אדם זרק אבן, וזה פגע במישהו והרג אותו. אומרת הגמרא, ומצא את רעהו ומת. הכתוב, ואשר יבוא את רעהו ביער לחתו בצים, ונתחה ידו בגרזן, לכרות העץ ונשד הברזל מן העץ, ומצא את רעהו ומת. אומרת הגמרא, למדנו, מה זה מצא את רעהו ומת? שהוא עמד שמה כבר מקודם, לא עכשיו, ופגע בו הגרזן. אבל מה קורה? פרט לממציא את עצמו. זאת אומרת, שאני עבדתי, אז הגרזן היה לכיוון הזה, והתחיל לעוף. ופתאום הגיע אחד, ועכשיו הגיע לכאן. אז אומרת הגמרא, הוא מצא, הכוונה שהוא היה שם מקודם, פרט לממציא את עצמו. אומרת הגמרא, מכאן אמרה בלזר, אם מישהי יצא אבן מתחת ידו, הוציאה לה את ראשו וקיבלה פטור. זאת אומרת שברגע שאני זרקתי את האבן, ובא בן אדם ושם את הראש שלו בנתיב של האבן, אז הוא פטור. אם כן, אלמה מצא, מדדיתי מעיקורא משמע. מצא הכוונה שהוא היה כאן עד עכשיו. אז מצד אחד אתה אומר, הוא מצא, הכוונה שזה היה, שזה, הוא מצא שעכשיו, שנהיה עכשיו, מעכשיו. לגבי שכסף שנהיה לו מעכשיו, הוא מצא פרט למצוי, הכוונה פרט למה שהיה לו מקודם. מצד שני, אתה אומר, הוא מצא, הכוונה היא שהוא עומד שם. לא שאלה עכשיו, זאת אומרת, הוא מצא, הכוונה שהוא כבר עומד שם מקודם, ולא מעכשיו. אומרת הגמרא, אמר רבה, אומר רבה, אחא מעניין הדקרא, ואחא מעניין הדקרא. כל אחד לפי העניינים של הפסוק. אחא דומי דהשיגה ידו, מה השיגה ידו דאשת, אף מצא נמי דאשת. אומרת הגמרא, התורה אומרת, או מצא או השיגה ידו. אז כמו שהשיגה ידו, שהשיג את זה מעכשיו, אותו דבר גם מצא. שזה גם עכשיו. ואחרי אדום ידיער, ושם לגבי, למה אנחנו אמרנו, ואשר יבוא את רבי ביער לכתוב עצים? שוב, יבוא את רבי לכתוב עצים, אני רוצה להגיד אדום ידיער, מה יער מילתא דאיתא מעיקורא? כמו שיער זה דבר שנמצא פה מההתחלה, אף מצא מילתא דאיתא מעיקורא. רואים שהמילה מצא, זה יכול להיות מה שהיה כאן מקודם, או מה שעכשיו, זה מהאום, זה תלוי לפי הנושא של, לפי הנושא של הפסוק. ראינו במשנה שבקדש, אז אתה יכול לגאול ברעה, ברחוק ולקנות, זאת אומרת, למכור ברחוק ולקנות בקרוב, ברעה וביפה, אתה יכול לחצאים ואתה יכול ללוות ולגאול לגבי הקדש. שואלת הגמרא מן הנמין, מאיפה אני יודעים שלגבי הקדש אפשר ללוות כסף? שהתורה הקהילה עליו לגאול אפילו לחצאים וללוות כסף, ולמכור ברעה ולמכור ביפה. דתנו רבנן שנו חכמים, כתוב לגבי הקדש, ואם גאול יגאל את השדה המקדיש אותו, ויסף חמישית כסף ערכך עליו, וקם לו. עכשיו בוא נראה. אם גאול יגאל, מלמד שלווה וגואל, גואל לחצאים. אומרת הגמרא ככה. כתוב אם גאול יגאל, משמע מכאן שכל אפשרות שתוכל לגאול, אתה יכול לגאול את זה. זכותך מלא לגאול את זה מקדש. אומרת הגמרא, אמר רבי שמעון, מה היא טעמה? ועכשיו רבי שמעון אומר, רשי הקדוש, הוא דריש טעמה דקרא. ואז הוא שואל, באמת, מה הטעם שאנחנו אומרים שבאמת שהתורה התירה לגבי הקדש? אומרת הגמרא ככה, לפי שמצינו במחור שדה אחוזה שיפה כוחו, שאם הגיע אבל ולא נגאלה, חוזרת לבעלים. הרי בן אדם שמוכר שדה אחוזה, התורה היטיבה איתו, למה? מכרתי שדה אחוזה, ביובל זה חוזר אליי. בכל אופן הוא רק כוחו שאינו לווה וגואל, ואינו גואל לחצאים, ובכל אופן אתה רואה מצד שני, הרענו את כוחו, שלווה וגואל, שלא לווה וגואל גואל לחצאים, אבל מקדיש שדה אחוזה, הואיל שהוא רק כוחו שאם הגיע אבל ולא נגאלה, יוצא לכהנים. זאת אומרת, אם הגיע היובב ולא נגאלה, זה כבר יצא לכהנים ולא מגיע אליו. אם כן, אז התורה הקלה עליו בצד אחד, יפה כוחו, שלווה וגואל וגואל לחצאים. אומרת הגמרא, תני חדה,
עוברים לדף למד א' עמוד א' בשלושת השורות האחרונות, הראשונות. תני חדה, לווה וגואל וגואל החצאים. תני חדה, מדובר כאן לגבי מקדיש שדי אחוזה, אומר רש"י, שלווה וגואל וגואל החצאים. ותני אידך, יש לנו ברייתא אחרת, אינו לווה וגואל ואינו גואל החצאים. אם כן, אתה רואה לי מכאן סתירה בין שתי הברייתא, לא כאשר הרבנן והרבי שמעון. אליבא דרבי שמעון, לווה וגואל וגואל החצאים לגבי הקדש. ואליבא דרבנן, שחולקים על רבי שמעון, הוא לא לווה וגואל ולא גואל החצאים. תוספות אומר, לא מדובר כאן לגבי מקדיש שדה אחוזה, כי אם כן, סתם מתניתין שאנחנו אמרנו בהקדש, הולך אליבא דרבי שמעון, והרי יחיד ורבים הלכה כרבים. אומרת הגמרא, אלא הוא מדבר לגבי בן אדם, מדובר כאן לגבי המוכר בית בבתי ערי חומה. שלגבי בית בבתי ערי חומה, זאת אומרת, שאין החינם לפי כולי אלמא, אנחנו אומרים שלגבי מקדיש שדה אחוזה, לווה וגואל וגואל החצאים, אפילו רבנן. רק לגבי מוכר בית בבתי ערי חומה, אז אליבא דרבנן אינו לווה וגואל וגואל החצאים, ואליבא דרבי שמעון הוא לווה וגואל וגואל החצאים. למה? כי הרי... זה קשה, צריך לשאול בגרסה. איפה כתוב? אין, רשי. אה, זה רשי. רשי. אומרת הגמרא, עכשיו, אליבא דרבי שמעון, תבין את הסברה שרבי שמעון אומר, אמר שו. עכשיו ככה, אליבא דרבי שמעון, למה באמת... ההקשר של הגמרא... למה באמת... הבנתי. עכשיו, בא... עוד רגע, לכן, בשביל זה אלוקים בראת אמר שו. אומר אמר שו יסוד, אומרת, מכיוון שהסברה של רבי שמעון... רבי שמעון מביא את הסברה לגבי מקדיש שדה אחוזה. שמקדיש שדה אחוזה הוא לווה וגואל וגואל החצאים. למה? מכיוון שאתה החמרת עליו, שאם זה הוא לא נגאל, אז אני נשאר אצל הקדש מתחלק לכהן ולא חוזר אליי, אז אני אומר, אני מקל עליו מצד שני. איך אני מקל עליו מצד שני? שלווה וגואל וגואל החצאים. התורה היא קל עליו בדבר הזה. אומר רבי שמעון, מכיוון שהוא דריש את העמד יקרא, אז הוא אומר ככה, גם בתי הרחומה זה אותו דבר. למה? כי החמרת עליו, כי אם אתה לא גואל את זה, מה קורה? זה נחלט ביובל אצל הבן אדם שקנה את זה. אז אם כן במקרה כזה, זו אותו סברה של מקדיש שדה אחוזה, ולכן לווה וגואל, וגואל החצאים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אוקיי. המנהג פשוט שאין מניחים תפילין בכל המועד, אז דין בעקבות הזוהר הקדוש בזה, ויש שנהגו להניח תפילין בכל המועד, וארץ ישראל צריכים לשנות מנהגם, וגם הנוהגים להניח תפילין בכל המועד, אין להם לברך להניח תפילין בכל המועד. לספק ברכות להקל, ואף על פי כן אסור להם לשיח שיחת חולים בין תפילין שירה לתפילין שירוש, גם אלה שמניחים את התפילין ולא מברכים בכל המועד, אבל להניע את הקדיש וקדושה פוסק בין תפילין של יד לתפילין של ראש, כדין הפסקת בתפילין של רבנותם, ולא באחי אין נוהגים בארץ ישראל להניח תפילין בכל המועד כמבואר. אתה שומע מה שהוא אומר כאן? הוא אומר כדין הפסקה בתפילין של רבנותם. אגב, הבן ישחי אומר שבן אדם מניח תפילין של רבנותם, אז הוא צריך להפסיק בעניית אמן בין תפילין של יד לתפילין של ראש, אבל הוא אומר שהוא יוריד את התפילין וילבש אותם שוב פעם. מצווה לעלות לירושלים גם בזמן הזה בימי חול המועד, להסתופף בחצרות בית השם, בית הכנסיות ובית המדרשות, בפרט בכותל המערבי. ואף על פי שאין המצווה של העלייה לרגל בזמן הזה מן התורה, אולם צריך להזהיר את העולים לרגל, לבעלינו לעלות חס ושלום להר הבית, שהוא סור חמור ביותר, וכאן עוד ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.